מאז ה-7 באוקטובר, חוות החופש, כמו כל המדינה, מתמודדת עם מציאות מורכבת. רפתות ולולים מופגזים בצפון, נטישת בעלי החיים בעלייה. דווקא עכשיו, התפקיד של חוות החופש חשוב יותר מתמיד. מאז שהתחלנו ב-2016, הצלנו מאות בעלי חיים, שיקמנו אותם פיזית ומנטלית, ונתנו להם בית חם לכל החיים. אנחנו מקיימות מגוון פעילויות חינוכיות למשפחות, תלמידי בית ספר, נוער בסיכון, שמגיעים לחווה בשביל להתחבר לחמלה ולנתינה. תרומות והרבה מהתקציבים שהובטחו לחווה הופנו לצורכי המלחמה החשובים, ובעלי החיים ירדו לתחתית סדר העדיפויות. הצלנו עשרות בעלי חיים מעוטף עזה ומהצפון הבוער, כדי שנוכל להמשיך, להציל, לרפא, לשקם בעלי חיים. אנחנו זקוקות לכם איתנו. מתי אי פעם היה צורך יותר מהיום בערכים שחוות החופש מפיצה? אהבה, כבוד וחמלה. כדי שנוכל להמשיך ולהתקיים, אנחנו מבקשות את התמיכה ואת התרומה שלכם.